שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו היום. אנחנו נדבר על תופעה מדאיגה שמתרחשת בבתים סיעודיים. אה, התופעה מתרחשת כאשר צוות מטפל מצלם תמונות או מקליט וידאו של דיירים זקנים עם תכנים שמשפילים את הזקנים או מתעללים בהם, ואז הצוות המטפל מעלה את התכנים האלה לרשתות החברתיות. התופעה כמובן קיימת גם בבתי אבות, בדיורים מוגנים, מה שנקרא Assisted Living בארצות הברית, וכן כמובן בקהילה. אני רוצה רק להכיר תודה לעמיתות שלי, ויילין, מריאן וליאנה, מפרדו University School of Nursing. אני גם חשוב להגיד שחלק מהחומר שתראו הוא קשה לצפייה. החומר הכלול בהרצאה הוא נכון לבתים סיעודיים בארצות הברית. אני לא מעודכן לגבי המצב בארץ. התקווה שלי זה שההרצאה תעורר דיון אודות מה נכון ומה מתאים לשמירת פרטיותם, כבודם, זכויותיהם ובטיחותם של אנשים הגרים בבתי אבות ובתים סיעודיים בישראל, כמו גם בבית של הזקן בקהילה. כמי שהתחיל לעבוד בתחום הזקנה לפני 31 שנים, ככוח עזר בבית סיעודי, איפה שסבא שלי גר וקיבל טיפול, חשוב לי להדגיש שלדעתי רוב המטפלים הישירים הם אנשים טובים, אנשים שמנסים כמיטב יכולתם להעניק טיפול מכובד וטוב לדיירים. כפי שאמרה מטפלת מנוסה ומקצועית בארצות הברית, אנחנו אוהבים לעבוד עם הדיירים, זה נותן לנו הנאה שאנחנו יכולים לסייע להם בערב של חייהם. אכפת לנו מאוד מהדיירים וזה משתקף בעבודה שלנו. זה סוג חדש יחסית של התעללות בזקנים. העלאת התמונות לא הולמות ממחיש את הכישלון להתייחס לדיירים בכבוד. והתופעה היא מהווה גרסה קיצונית של הזנחה בטיפול בדייר כבן אדם. לפני כעשור היה כאן דיווח מאוד מטריד עם עשרות מקרים של הפרת פרטיות והשפלה והתעללות בזקנים שהועלתה לרשתות החברתיות על ידי ארגון שנקרא פרו-פבליקה. והיו פה מספר מאמרים בנושא. בתגובה לדיווח הזה, האיגוד של הבתים הסיעודיים הודע שכל הבתים הסיעודיים, כל החברות של הבתים הסיעודיים מתקשות להתמודד עם התופעה. והנה כמה דוגמאות מהדוח הזה של פרו-פבליקה. כוח עזר צילם את האיברים הפרטיים של דייר או דיירת ושלח את התמונה לחבר, חברה, שהעלו את התמונה לפייסבוק. זה היה בניו ג'רסי. בניו יורק, כוח עזר צילם את האיברים הפרטיים של הדייר כשהם מכוסים בצואה ושלח את התמונות לעובד אחרת באמצעות סנאפצ'אט. באילינוי, אדם בן 97 עם דמנציה, הווידאו הראה את העובד או עובדת מכה קלות עם נליון על הפנים של האדם, כשהאדם צעק בבכי, לא, לא, בזמן שהעובדים צחקו, ואז הם העלו את הווידאו לסנאפצ'אט. בקליפורניה המשטרה קיבלה דיווח לאחר שווידאו עלה לאינסטגרם. הווידאו הראה מטפל או מטפלת מתכופף ומפליץ בפנים של האדם, והדייר אמר לאנשי הבקרה הממשלתית שזה קורה פעם בחודש. באינדיאנה מטפלת הודתה שהיא שיתפה בסנאפצ'אט תמונה מראה ישבן של דיירת. בתגובה המטפלת אמרה, הם עשו מזה עניין גדול, זה רק הייתה תמונה של הישבן שלה. כמה אנשים לוקחים תמונה של הישבן של דיירים? עבדתי כמטפלת כ5 שנים, כולם לוקחים תמונות של דיירים כל הזמן, אני לא היחידה. ובאילינוי
דיירת בשם מרגרט קולינס, בת 91 עם דמנציה. שני אנשי צוות התגרו בה באמצעות חלוק בית חולים. אה, ידעו שהיא לא אוהבת חלוקי בתי חולים, ואז הם העלו את הוידאו לסנאפצ'אט. הבת של מרגרט אמרה שזה רעיון חולני של מישהו לבידור. האישה כבר לא גרה בבית הסיעודי, אבל המשפחה אומרת שהיא עדיין יש לה סיוטים מהאירוע. וזה מעלה את הנקודה של לא ברור כמה מחקרים מסתכלים על ההשלכות לטווח ארוך של התעללות בזקנים בבתים סיעודיים ובקהילה. המשפחה אגב הגישה תביעה כנגד הבית הסיעודי בכ$1,000,000. במדינת טנסי, זקנה בשלבים מתקדמים של דמנציה גרה בבית סיעודי. מטפלת, כשהיא מסייעת לה ברחצה במקלחת, מקבלת שיחת וידאו מהחבר שלה שנמצא בכלא. המטפלת מניחה את הטלפון על המדף באופן שמראה את הזקנה עירומה לחבר שלה. עובד בכלא שפיקח על השיחה ראה את התכנים ודיווח למשטרה. מטפלים אחרים שהיו מעורבים בתקרית לא דיווחו על זה לבית הסיעודי. כל המטפלים המעורבים בתקרית פוטרו מעבודה. בני המשפחה של הדיירת הגישו תביעה משפטית נגד הבית הסיעודי על בסיס הפרת פרטיותה וכבודה האישי. במינסוטה, כמה מקרים בבית סיעודי אחד. במקרה הראשון הייתה הקלטת וידאו שהראתה גבר עם שיתוק מוחין וירידה קוגניטיבית ברמה בינונית, ישב חצי ערום על המיטה שלו. מטפלת נראתה בוידאו דוחפת אותו באגרסיביות על המיטה, ואז זורקת את הנעליים שלו על הראש והחזה שלו. בוידאו נוסף, אותה מטפלת זרקה פסטה על הדייר כשהוא יושב בכיסא גלגלים. העובדת עזבה את החדר כשהוא מכוסה בפסטה ומנסה לנקות את עצמו. במקרה אחר, באותו בית סיעודי, תמונה הראתה דיירת מחזיקה בתמונה של גבר עם זקפה. בכיתובית, המטפלת המתעללת כתבה, מראה לי את המילה מגונה, תמונות שהיא מקבלת. בתגובה, עורכת דין סוזן שלר התייחסה למקרים האלה ואמרה, זה פשוט לא אנושי וזה ממחיש את היעדר הקשר עם חיי אנוש בסיסיים. זה באמת שני דברים. האחד זה ההתעללות הפיזית, ואז זה לוקח את זה לרמה נוספת, לעשות צחוק מהאדם ולהוסיף אור להתעללות הפיזית ברשת החברתית. בקונטיקט, וידאו הראה דייר יושב בכיסא גלגלים, קסדה לבנה על הראש, כשהוא מבקש כריך גבינה בגריל. הכיתובית על הוידאו אמרה, כל מה שאני רוצה זה כריך גבינה בגריל. אגב, כוח העזר השתתף בהכשרה יום קודם לכן, בה הובהר ששימוש בטלפונים ניידים אסור באזורים בהם ניתן טיפול לדיירים. בקליפורניה, אישה עם דמנציה, שני אנשי צוות לקחו והעלו לסנאפצ'אט תמונות משפילות המראות אותה כשהיא מתכוננת למקלחת. ככה התנהלה השיחה, שהיא שונאת להתקלח בזמן שאנשי הצוות צוחקים, ועיתונאי הגיב למקרה כשאמר שזה ממש הפרת אמון שהופכת את הבטן. באיואה, אדם עם דמנציה, כוח עזר צילם תמונה שלו כשהמכנסיים שלו סביב הברכיים וכשהרגליים והיד שלו מכוסים בצואה. כוח העזר השתמש בסנאפצ'אט על מנת לשלוח את התמונה ל6 עובדים עם הכיתובית שיט גלור. כוח העזר פוטר מהעבודה אחרי עובדת אחרת דיווחה על הוידאו. במדינת ג'ורג'יה, אישה בת 76 עם שבץ מוחי, 3 אנשי צוות היו אמורים להשגיח עליה כשהיא ממתינה לאחות פליאטיבית. במקום זאת, אחת מהן ישנה עת אידוי, כשמטפלים מנבלים את הפה ועושים מחוות יד גסות למצלמה. דובר המשטרה אמר, הם התעלמו ממנה לחלוטין והעלו את הוידאו לסנאפצ'אט עם הכיתובית הסוף, the end. עובד נוסף גילה ודיווח על הוידאו ושלושת העובדים נעצרו על ידי המשטרה. אחד האתגרים עם הטיפול בתופעה זה היעדר דיווח על המקרים האלה. קיים חשד שאחת הסיבות שאירועים אלה אינם מדווחים במידה הולמת, יהיה כעובדה שלרבים מהקורבנות יש דמנציה
והם אינם יכולים אולי לזכור את הפרטים או לדווח על מה שמתרחש. וכמובן שיש גם תופעה ידועה ומבוססת אמפירית במחקרים שמראים שהרבה בתים סיעודיים לא מדווחים על התעללות באופן כללי, אז התופעה הזאת היא לא יוצאת מן הכלל. על פי דיווח אחד, במקרים המדאיגים ביותר, לדייר או לדיירת, לעתים קרובות יש דמנציה, והם, כשהדמנציה מתקדמת, הם עשויים לא להיות מודעים להפרה או ליכולת לדווח עליה. כמובן שיש צורך באיזון התפיסה אודות זקנים עם דמנציה, כששומעים הבחנה של דמנציה, הרבה פעמים לא לוקחים ברצינות את הדיווחים של הזקנים עם אלצהיימר ומחלות דמנציה אחרות, כאשר 3 מחקרים הראו שרבים בשלב הראשון של מחלת האלצהיימר וחלק מאלו בשלב האמצעי אפילו מסוגלים לדווח בצורה מהימנה על איכות חייהם וגם על התעללות. זאת כמובן כאשר התנאים לראיונות אינם מותאמים לזקנים ואלו עם דמנציה מתקיימים. 3 מחקרים הראו את זה. אחד האתגרים בטיפול בתופעה זה חסר במערך נתונים ומעקב אחר התופעה. איסוף נתונים על התופעה הוא קשה במיוחד עקב הטבע הפרטי לעתים קרובות של אירועים אלה. אני הצלחתי למצוא נתונים על התופעה באתר שנקרא Nursing Home Inspect של פרו-פבליקה. גם העברתי סמינר מקוון, וובינר שלם, רק על האתר הזה שבו אפשר למצוא דוחות חקירה ממשלתיים על סוגי התעללות והזנחה שונים בזקנים במעל מ-15,000 בתים סיעודיים ברחבי ארצות הברית. עם יכולות חיפוש מאוד מאוד מתקדמות שעודכנו לאחרונה בצורה משמעותית. מטרות המחקר שלנו, המחקר הוא מחקר איכותני, המטרה הראשונה היא להעלות מודעות לתופעה, והמטרה השנייה היא שיפור הבנת התופעה למטרת מניעה ושינוי במדיניות וחקיקה. אני רק אציין שמה שאני משתף היום זה ממצאים ראשוניים בלבד, הממצאים כל כך מדאיגים מצאתי לנכון לדווח עליהם בשלב הזה, ולא לחכות עוד שנה עד שנסיים את המחקר המקיף יותר והמעמיק יותר. אנחנו מנסים לקבל מימון על מנת לחקור את התופעה לעומק. המחקר התמקד בדוחות ממשלתיים מ100 בתים סיעודיים ב31 מדינות בארצות הברית, בשנים 2017-2024. מדובר בהפרות פרטיות וכן תמונות המראות השפלות והתעללות המועלות לרשתות החברתיות. כמובן שמגבלת המחקר היא שמעל 15,000 בתים סיעודיים בארצות הברית, רק 0.5% מהמידע שאני משתף איתכם פה, מבוסס על רק 0.5% מהבתים הסיעודיים בארצות הברית, וכמובן לא ניתן להכליל מהאירועים האלה על כלל הבתים הסיעודיים. נראה כאן איזושהי תקלה במעבר עם המצגת. באופן כללי, קצת יותר נשים היו קורבנות של התופעה, ו85% מהקורבנות חיו עם ירידה קוגניטיבית, לפחות 40 עם ירידה קוגניטיבית חמורה. ואתם יכולים לראות כאן את הפירוט של הרשתות החברתיות השונות, בהם המטפלים והמטפלות עשו שימוש, כשהם צילמו את הזקנים והעלו לרשתות החברתיות השונות. הרשת החברתית הנפוצה ביותר בהם הם עשו שימוש, הוא סנאפצ'אט, אבל גם פייסבוק, טיק טוק ואחרות, כפי שאתם רואים על הצג כאן. וזה הפירוט של המדינות בהן האירועים האלה התרחשו. והנה דוגמאות מתוך המחקר שלנו. אדם עם דמנציה וסכיזופרניה גר במחלקה סגורה, מטפלת הקליטה בווידאו והעלתה אותו לסנאפצ'אט. הווידאו הראה את הדייר הולך בלי מכנסיים וחיתול. הדייר התיישב בשולחן חדר האוכל כשהאיברים הפרטיים שלו חשופים, כשהכיתובית היא קוד גבר עירום, קוד naked man. כוח העזר הכחישה, אבל מצלמות האבטחה הראו שהיא עשתה את זה. לאחר שאמרה שהיא לא יודעת למה היא עשתה את זה, היא פשוט עשתה את זה, היא פוטרה מעבודתה. במדינת מישיגן, אדם עם ירידה קוגניטיבית, מטפלת העלתה לסנאפצ'אט וידאו של האדם במהלך העברה מישיבה לעמידה עם הכיתובית laughing my ass off.
כשהיא נשאלה איך היא הייתה מרגישה אם מישהו צילם אותה בלי רשות, היא אמרה, הייתי מרגישה נורא אם משהו כזה היה קורה לי, הייתי כועסת מאוד. היא הוסיפה שאני מבינה עכשיו שצילום הוידאו ללא רשות הדייר זו התעללות. ידעתי שלקיחת הוידאו של הדייר ללא בגדים עשוי לחשב כהתעללות, אני מרגישה בושה. במדינת פנסילבניה, אדם עם ירידה קוגניטיבית חמורה קיבל שירותים פליאטיביים, כוח עזר הדביק את האף של האדם עם סלוטייפ באופן שנראה כמו פנים של חזיר, והווידאו הראה את האדם שר והועלה על הסנאפצ'אט. במדינת אינדיאנה, אישה עם מחלת אלצהיימר וירידה קוגניטיבית בינונית, כוח עזר אחד צילם אותה שוכבת עירומה על הרצפה עם חלוק עם הפרשות, כוח עזר שלח את התמונה לכוח עזר שני באמצעות סנאפצ'אט, עובד או עובדת אחרת שקיבלה את התמונה מכוח עזר 2 דיווחה על הבקרה הממשלתית. כשנשאלה למה היא צילמה את הדיירת, כוח עזר 1 אמרה שהיה לה יום רע. היא לקחה ושלחה את התמונה ללא כוונת זדון, אלא כדרך לשחרר את רגשות התסכול שלה. היא לא חשבה שכוח עזר 2 תשתף את התמונה עם אחרים. במדינת טקסס, אדם עם מחלת אלצהיימר וירידה קוגניטיבית חמורה, כוח עזר 2 הקליטה את כוח עזר 1 מדגדגת את האף של האדם כשהוא ישן, כשהשתיים צוחקות, הווידאו עלה לסנאפצ'אט. כוח עזר 1 כתבה שהיא לא התכוונה לפגוע באדם, שהיא מצטערת על מה שעשתה. כוח עזר 2 כתבה שהיא מצטערת מאוד על מה שעשתה. שתיהן פוטרו מעבודתן. במדינת מינסוטה, גבר עם שיתוק בכל ארבעת הגפיים ללא ירידה קוגניטיבית, הוא אמר שכוח עזר 2 שטף לו את השיער וחיבר הערכות שיער, air extensions, וצילם והעלה לסנאפצ'אט. הדייר אמר שזה נעשה על מנת לעשות צחוק ממני. הוא אמר שהאירוע היה משפיל ושהוא חושב על זה כל יום. מנהל המחלקה אמר שמאז האירוע הדייר מדוכא יותר. במדינת קליפורניה, וידאו הראה שני כוח עזר צוחקים שהם מדביקים ריסים מזויפים על הדייר בזמן שהוא או היא ישן או ישנה. מנהל הבית הסיעודי אמר שהווידאו הוא סוג של התעללות מנטלית פסיכוסוציאלית בגלל שזה השפיל את הדייר. הייתה כאן איזושהי תקלה עם התאורה, אני אנסה לראות אם אני יכול לשפר את זה. בכל אופן, במדינת אילינוי, אדם עם מחלת אלצהיימר, הנה, אדם עם מחלת אלצהיימר, ירידה קוגניטיבית חמורה, וידאו הראה כוח עזר מחזיקה את הזרוע שלו ומנדנדת את האור הרופף מצד לצד, כיתובית עם אימוג'יז בוכים, אל תשאירו את בני המשפחה שלכם איתה, היא משחקת עם האור שלהם. אחות מוסמכת שהראתה את הוידאו הקליטה אותו מיד והראתה אותו לעובדת נוספת שדיווחה למשפחה. המשפחה הייתה מאוכזבת וכועסת. תגובת המנהלת הרפואית, זה בלתי נסלח, אני מרגישה נורא שזה קרה, מה אם זה היה אני או בן המשפחה שלי, אני רוצה שזה יטופל מיד, או אם זה קרה לבן או בת המשפחה שלהם. במדינת דרום קרוליינה, אישה עם דמנציה, הערכה קוגניטיבית לא בוצעה לה, כיוון שרק לעתים נדירות ניתן להבין אותה. וידאו שעולה לסנאפצ'אט, הראה שני כוחות עזר לועגים לה וצוחקים עליה, אין לנו ווי ווי בשבילך, we ain't got no wee wee for you. האישה נשמעה צועקת ואומרת לכוחות העזר לצאת מהחדר שלה. בשלב מסוים, הוידאו הראה סדין שמכסה את הגוף והראש שלה, בזמן שהרגליים שלה בועטות במצוקה. כוח עזר אחד המשיך לצחוק בקול רם. שני כוחות העזר פוטרו מעבודתם. במקרים הבאים שבהם יש תמונות, אני רק אציין שהתמונות נוצרו על ידי AI, אינטליגנציה מלאכותית, על ידי רינת ועמית בן חיים באמצעות אתר מיד ג'רני, שזה AI Image Generator. אלה לא תמונות אמיתיות, אבל הן משקפות את התיאור כפי שעלה בדוח הממשלתי עליו אנחנו מתבססים כאן. במדינת אוקלאומה, גבר עם דמנציה וירידה קוגניטיבית חמורה, כוח עזר צילמה אותו כשהוא במיטה עם צואה על הרגליים שלו. הכיתובית על התמונה, כך נראה הבוקר שלי, חרא. כוח העזר העלתה את התמונה על הסנאפצ'אט. שוב במדינת אוקלאומה, אישה עם דמנציה מירידה קוגניטיבית חמורה, הוקלטה על ידי שני כוחות עזר כשהם צוחקים ומתגרים בה. הם אמרו לה שהיא לא יכולה לשכב לנוח אחרי שהיא ביקשה לנוח.
הם החזיקו את הידיים שלה, הרטיבו את האצבע עם הרוק, והכניסו את האצבע אל תוך האוזן שלה, מה שנקרא wet willies, ואז הן העלו את הוידאו לסנאפצ'אט. במדינת אורגון, אדם עם דמנציה וסכיזופרניה, האדם ביקש שוב ושוב לעשות תוכניות להלוויה של בן משפחה שנפטר. שתי מטפלות חשבו לעשות צחוק מזה, והם הקליטו שיחת טלפון ביניהן לדייר. כשהן צוחקות, הן העמידו פנים שהן עובדות בבית הלוויות, ודיברו על תוכניות ההלוויה. כשהן אומרות, יש לנו ארונות קבורה מקרטון, ואנחנו ברחוב כך וכך. המטפלת שתכננה את שיחת הטלפון פוטרה מעבודה, השנייה קיבלה הערת משמעת. המטפלת השנייה אמרה שזה היה שיקול דעת לקוי מצידה, ושהיא מרגישה רעם שהשתתפה בשיחת הטלפון. במדינת ניו יורק, אישה עם מחלת אלצהיימר וירידה קוגניטיבית חמורה, כוח עזר משכה את הפאה שלה מהראש שלה, והכתה אותה עם הפאה על הראש, ואז היא העלתה את הוידאו לרשת החברתית. במדינת קנזס, אישה עם דמנציה וירידה קוגניטיבית חמורה, כוח עזר אחד הקליט כוח עזר 2 מתגרה בה עם בובת תינוק, כוח עזר 2 העביר את בובת התינוק מצד אל צד מול הפנים שלה. זה גרם לדיירת לנסות להכות את הבובה ולנשוך אותה. הווידאו שותף במהלך משחק כדורסל בבית ספר תיכון. ובמדינת מרילנד שני כוחות עזר כתבו בפורום מקוון על אישה עם הבחנה של השמנת יתר. החבר שלה מאכיל אותה באמצעות משפך כדי שתהפוך לשמנה בעולם. בתגובה, עובדת נוספת כתבה בפורום המקוון, תורידי את השם של הדיירת לפני שכולנו נשב בבית משפט. שני מנהלים אזוריים של הבית הסיעודי לא התייחסו אל האירוע כאל התעללות. האירוע לא דווח לבקרה הממשלתית ולא נחקר פנימית בבית הסיעודי. עובד או עובדת לשעבר דיווח או דיווחה על האירוע לדיירת, היא הגישה תלונה לבקרה הממשלתית, שערכה חקירה, והבית הסיעודי נמצא כמפר חוקים פדרליים, כולל התעללות ברמת חומרה הגבוהה ביותר. כוחות העזר התנצלו בפני הדיירת. ובמדינת מיזורי, אדם עם דמנציה והבחנה של השמנת יתר, וידאו הראה את האדם עירום על הרצפה, כיתובית על הוידאו כללה האווירה הלילה, Tonight's Vibe, עם 3 אימוג'י צוחקים. אנשי הבקרה הממשלתית כתבו בדוח החקירה, זה גורם לדייר לכעוס, פוגע ברגשות שלו או שלה, וגורם לו או לה להיות עצוב שמישהו יעשה לו את זה. ובמדינת קליפורניה, גבר עם אי ספיקת לב ודמנציה, מטפלת צילמה תמונה של הדייר עם הערות מיניות פוגעניות. אחות מוסמכת אמרה שזה גרם לה להרגיש חולה, made her sick, feeling sick, ושזה הכעיס אותה שהיא למדה על התמונה הזאת. כוח עזר צילם את התמונה ודיווח למנהל הבית הסיעודי. המנהל לא ערך חקירה רשמית ולא דיווח את האירוע לבקרה הממשלתית. הוא אמר שהתמונה היא גסה ולא הולמת, אבל שלדעתו זה לא מגיע לרמה של התעללות. הוא הוסיף שהדייר לא היה מודע לנסיבות, ועל כן אני לא בטוח, הוא אמר, שזה פגע בו. ובמדינת מינסוטה, גבר עם ירידה קוגניטיבית התקשה לישון בלילה במשך שעות, הוא ביקש שוב ושוב שאשתו או צוות מטפל יהיה איתו, כי הוא פחד להישאר לבד. בשעה 3:30 בלילה, כוח העזר צילם את הדייר במיטה כשעיניו סגורות, והוסיף בכיתובית, אדם מבוגר מהתחת מתנהג כמו תינוק וגורם לי לשבת איתו. אירועים אחרים כללו אדם שנפל מהמיטה, ווידאו שהראה אותו שוכב על הרצפה כוח עזר, וכוח עזר מכה אותו על הישבן. במקרה אחר, תמונה הראתה אדם עם הדמנציה תקוע בין שני כיסאות שחוסמים את הכניסה לחדר האוכל, עם הכיתובית הכוללת כללה שלא ניתן לתרגם אותה לעברית. בבית סיעודי אחר, וידאו הראה 3 דיירים צופים בטלוויזיה. כיתובית על הוידאו, סוטים זקנים, עם אימוג'י מקיאים. בבית סיעודי אחר, וידאו הראה אדם עם ירידה קוגניטיבית חמורה, אוכל גלידה ושר שיר ערש. בבית סיעודי אחר, וידאו הראה כוחות עזר מעודדים אדם עם דמנציה להשתמש בעת אידוי, וייפינג פן, עם אימוג'י צוחקים. בבית סיעודי אחר, וידאו הראה עם כיתובית, מטפל או מטפלת, כתבו, אני תחת השפעה ומתווכח עם הניגרס האלה. ובבית סיעודי אחר, תמונה הראתה דייר בכיסא גלגלים, כיתובית, מזל טוב, זה עתה הפכתי להיות בן 21, בואו לקבל מילה מבזה. התופעה לא רק מתקיימת בבתים סיעודיים, אלא גם מה שנקרא Assisted Living בארצות הברית, גרים כמיליון אנשים ב-Assisted Living, ושיש שם בין 40 ל-50% מהדיירים יש להם דמנציה,
ושבע מתוך 10 דיירים יש להם ירידה קוגניטיבית באסיסטד ליבינג, בסקטור של אסיסטד ליבינג בארצות הברית, ולהבנתי הסקטור של אסיסטד ליבינג הוא שונה לפחות באופן חלקי ממה שנקרא דיור מוגן בישראל. בכל אופן, במדינת מינסוטה, דייר אחד עם דמנציה ודייר שני עם סכיזופרניה והפרעה דו-קוטבית, הקלטות וידאו הראו כוח עזר קושר את פרקי הידיים שלהם עם שרשרת ממתכת. הדייר האחד ניסה להוריד את השרשרת ודייר שתיים כעס ואמר לא. כוח העזר אמרה שהיא רק השתעשעה קצת. We were just having some fun. המנהל או המנהלת אמרו שלא הייתה פגיעה בדיירים, והאפוטרופוס לעומת זאת של אחד הדיירים אמר שהאירוע רציני מאוד ואתה לא מתבדח על דבר כזה. כפי שאמרתי בתחילה, התופעה מתרחשת גם בבית של זקנים בקהילה. כאן יש דיווח על התופעה בישראל, בבית של זקנים בקהילה, שמראים התעללות של מטפלים מהפיליפינים, כפי שדווח בחדשות 13 לפני כשנתיים. כותרת הכתבה בטלוויזיה, מטפלים סיעודיים משפילים קשישים ומפיצים את התיעוד בטיק-טוק. הדיווח בין השאר כלל פגיעה בפרטיות של זקנים חסרי ישע, צילום זקנה בזמן התקף ופרסום פוסט בקבוצת הפיליפינים שלהם בפייסבוק, מטפלת רוקדת במכנסיים קצרים כשעל הספה יושבת זקנה חסרת ישע, ומקרים בהם המטפלים הזרים מכנים את הזקנים בכינויי גנאי ומשווים אותם לבעלי חיים, למשל my pet. הדיווח בטלוויזיה כלל השפלת זקנים המועלת לרשת החברתית. במקרה אחד, הבת אחת של זקנה אמרה, קשה לי מאוד לראות את הסרטון הזה של אמא שלי, שזה מביך אותה מאוד. סרטון כזה שלא שאלו אותה לפני כן אם היא מאשרת שיצלמו אותה, וזה ניצול של חסרת ישע. איתן בנימין מהשדולה למען הקשישים הגיב לכתבה ולתופעה. זה אולי קמצוץ מתוך אוקיינוס ענק של סרטונים שמופצים ברשת. יש איזו תחושה בציבור המעסיקים שהדבר הזה יצא משליטה. ואלמז מנגיסטו שערכה את הכתבה אמרה בסיומה, עכשיו נותר רק לקוות שגורמי האכיפה ישימו קץ לתופעה הקשה הזאת. לסיכום, אנחנו מדברים על הפרות בוטות של זכויות הדיירים לפרטיות, ומדובר בתמונות והקלטות וידאו עם תכנים משפילים והתעללות. כאן אני משתף בכמה תגובות לתופעה ולאירועים. מטריד מאוד, מעשה מקומם, התנהגות אכזרית, זה לא אנושי, מגעיל לגמרי, זו הפרה של כבוד האדם, וזה פשע בחלק מהמקרים. מבחינת השלכות על הקורבנות, מדובר באובדן כבוד אישי, אמון ואובדן מערכות יחסים. השלכות אחרות כוללות בושה, הרגשת השפלה, תחושה של להיות לא בן אנוש, dehumanization, תחושת שבר קשה, בכי, חרדה, דיכאון ואי יכולת לישון וסיוטים בלילה. חשוב מאוד להתייחס לקורבנות שהם בשלבים מתקדמים של מחלת האלצהיימר ומחלות הדמנציה השונות. מה שהסוכנות הפדרלית שהיא מפקחת על מעל 15,000 בתים סיעודיים בארצות הברית, מה שהם קוראים עקרון האדם הסביר, שבפועל מופעל על מצבים בהם הקורבנות הם בשלבים מתקדמים של דמנציה. למעשה מדובר בשאלה ובהנחיה לבקרים שעורכים את החקירות של ההתעללות, ומנחים אותם לבדוק מהי מידת הפגיעה הממשית או הפוטנציאלית שמצופה שאדם סביר יסבול במצב דומה כתוצאה מהפרת החוק הפדרלי במקרים הספציפיים האלה, כיוון שכל האדם עם מחלת דמנציה מתקדמת לא נשמע בהרבה מהמקרים האלה.
ואני אתן פה דוגמה להמחשה. במדינת אוהיו, אישה עם מחלת אלצהיימר, עם ירידה קוגניטיבית חמורה, כוח עזר הקליט וידאו שמראה אותה שמוטה בכיסא מקלחת כשהיא עירומה. הוידאו הראה גם כמות גדולה של צואה מתחת לכיסא הרחצה. כוח עזר העלתה את הוידאו לסנאפצ'אט עם הכיתובית ברר, עם אימוג'י בוכים. בן הדוד של כוח העזר התקשר לבית הסיעודי ודיווח על הוידאו. והחוקרים מהבקרה הממשלתית כתבו בסיום החקירה שלהם, בהתבסס על עקרון האדם הסביר, אדם סביר היה סובל מנטלית ורגשית בצורה חמורה מווידאו עם תוכן כזה שמועלה לרשת החברתית, שם מספר אנשים יכולים לצפות בו. בהתבסס על עקרון האדם הסביר, היא סבלה השפלה עקב הווידאו, ובן או בת המשפחה כעסו מאוד על האירוע. הנה דוגמה נוספת להשלכות על זקנים עם דמנציה מתקדמת שקולם לא נשמע. בני משפחה שהקרוב שלהם היה, אמרו שהקרוב שלהם היה, אם הוא היה יודע על זה, אם דמנציה היה יודע על זה, הוא היה מזועזע, פשוט נחרד, אם הוא היה יודע שהווידאו נמצא באינטרנט. חלק נוסף של ההרצאה היום כוללת כמה תובנות שעלו מהסקירה של 100 דוחות ממשלתיים שהצוות המחקרי שלי בחן, שמעלה תפיסות מוטעות אודות התופעה שחשוב לי לשתף אתכם כבסיס להעלאת מודעות מנהלים וצוות מטפל ובנושא מניעה. חלק מהמטפלים, פה מדובר בנושא של שובל דיגיטלי, Digital Trail באנגלית. מטפלים שביצעו את ההתעללות הזאת, חלקם אמרו בתגובה, בחרתי באופציה שהתמונה תיעלם אוטומטית. הם חשבו שזה ייעלם אחרי שצופים בזה, בתכנים. עובדים מסוימים חושבים שהתמונה והווידאו ייעלמו, לא יתקיימו יותר, לאחר מספר שניות או פרק זמן מוקדם מראש, או שמי שמקבל את התכנים רואה אותם. אבל הם לא יודעים שמקבלי התמונה או הווידאו יכולים לקחת תמונת מסך או להקליט את הווידאו. ואז לתמונה יש חיים משלהם מעבר לזמן, לפרק הזמן שהוגדר מראש. תמונה או וידאו שנמחקו עשויים להמשיך להתקיים על השרת ולהיות נגישים בבית משפט. וכמובן, עמיתים לעבודה, חברים, בני משפחה או הציבור, כמו שקורה בהרבה מקרים, עשויים לדווח על ההתעללות. תפיסה מוטעית נוספת כוללת מצבים בהם המטפלים הגיבו להתעללות באומרם, אבל לא ניתן לראות את הפנים של הדייר או הדיירת. או זו רק הייתה תמונה של הישבן שלהם. בארצות הברית זו הפרה בוטה של פרטיות על פי חוק פדרלי שמעגן את זכויותיהם של דיירים בבתים סיעודיים ברחבי ארצות הברית. במינסוטה, דייר עם ירידה קוגניטיבית בינונית עם קתטר שתן ממושך וקולוסטומיה, שקית הקולוסטומיה התפוצצה וצואה נזלה לכל עבר. המטפלת צילמה את שקית הקולוסטומיה וצואה נוזלית על היד שלו והעלתה לסנאפצ'אט. הכיתובית הייתה הסיבה ה-13 שלי, מי מכם מכיר, תוכנית טלוויזיה בארצות הברית, על הסיבות שהובילו תלמידת תיכון להתאבד. המטפלת חשבה שהמשפחה לא תוכל לזהות את הדייר כי הפנים שלו לא היו בתמונה. התמונה שהועלתה לרשתות החברתיות יכולה הייתה לגרום לדייר דחק רגשי והשפלה, כתבו החוקרים מהבקרה הממשלתית. המטפלת פוטרה מעבודתה. ובאוהיו, אישה ללא ירידה קוגניטיבית, מטפלת הקליטה אותה בווידאו כשהיא יושבת על השירותים עם צואה על הרגליים שלה. הכיתובית, ברר, עכשיו אני מאוד עצבנית ומוכנה כללה ללכת. היא חשבה שזה בסדר כי היא כיסתה את הפנים והחזה של האישה באימוג'י, אבל האח של הדיירת זיהה את כפכפי הקרוקס בצבעי הקשת שהיא נעלה. הדיירת דיווחה על עלייה בדיכאון וחרדה אחרי האירוע. היא הרגישה שאין לה יותר אמון בבית הסיעודי אחרי האירוע ושהיא רוצה ללכת הביתה. והנה הנחיות הממשל הפדרלי שמראות באופן ספציפי שגם כשהתמונה או הווידאו מראים חלק מהגוף ללא הפנים, זו הפרה של פרטיות שמחייבת סנקציות על הבית הסיעודי. תפיסות מוטעות אחרות קורות כאשר מטפלים שביצעו את ההתעללות אומרים, זו רק הייתה תמונה של חדר המגורים שלה. אבל הנחיית הרשות הפדרלית בארצות הברית כוללת צילומים, תמונה או וידאו של המרחב הפרטי של הדייר, חדר המגורים או אפילו הריהוט שלהם,
גם כאשר הדייר או הדיירת לא נמצאים שם, זה נחשב כהפרה של זכות האדם לפרטיות וחיסיון. נשאל את עצמנו איך אנחנו היינו מרגישים שמישהו יבוא ויצלם את חדר השינה שלנו. תפיסה מוטעית נוספת היא כאשר המטפלים אומרים הוא ישן בכלל אז הוא לא מודע לזה, שהקורבן בכלל לא מודע לזה. ובכן, בארצות הברית, על פי חוק פדרלי זו עדיין הפרה, כשהדייר למד על האירוע הוא כעס, חשוב להפעיל את הסטנדרט של הציפייה הסבירה לפרטיות, שכל אחד היינו מצפים בבית הפרטי שלנו. תפיסה מוטעית נוספת כוללת כאשר המטפלים המתעללים כותבים, אמרו בתגובה על ההתעללות, יש לה דמנציה, היא לא מבינה, והיא בכלל לא תזכור את זה. שוב, חשוב ליישם את עקרון האדם הסביר, עליו דיברנו לפני רגע, איך אנחנו היינו מרגישים, אם לנו הייתה דמנציה מתקדמת, ומישהו היה עושה את זה לנו. כשבני המשפחה גילו את זה, הם כעסו מאוד. תפיסה מוטעית נוספת כוללת מטפלים כשאומרים, זו רק תמונה של הדיירים באזור העבודה של האחיות. אבל הסתכלות קרובה יותר על התמונה, הראתה שהתיקיות הרפואיות שלהם עם השמות שלהם נראו ברקע, וזו הפרה של מידע רפואי פרטי, מה שנקרא HIPAA violation. או בבית סיעודי אחר, השמות של 7 דיירים נראו על לוח הזמנים לביקורי המשפחות, התמונה של הלוח הועלתה לפייסבוק והייתה נגישה לציבור הכללי. תפיסה מוטעית נוספת כוללת וידאו פנורמי, הראה עובדים בחדר האוכל, אבל ברקע, כשמסתכלים טוב, רואים דייר שנמצא שם, הפרת פרטיות. או בבית סיעודי אחר, תמונות של 6 דיירים במסיבת קריסמס, הועלו לאתר הפייסבוק של הבית הסיעודי, הפרת פרטיות, כי הם לא נתנו אישור לצלם אותם. חייב להיות אישור ברור בכתב בתיקים של הדיירים, לפני לקיחת תמונות ווידאו שלהם. או תמונות של דיירים במהלך אירועים, בתוך ומחוץ לבית הסיעודי, כמובן בכוונה טובה, אבל המנהל לא חשב שהבית הסיעודי היה צריך לקבל הסכמה מדעת מדיירים לפני לקיחת התמונות, ואז לא נופתע שמנהלת התעסוקה החדשה לא ידעה שום דבר על הצורך לקבל אישור מהדיירים. תפיסות מוטעות נוספות כוללות כאשר מטפלת צילמה וידאו שמראה אותה רוקדת עם דיירת. המטפלת אמרה בתגובה, פשוט היה לנו כיף ביחד. We had fun together, dancing together. היישומון בו השתמשתי להקליט את הוידאו, איכשהו העלה את זה לרשת החברתית. הבית הסיעודי נחקר על ידי הבקרה הממשלתית ונמצא כמפר חוק פדרלי, אודות זכות הדיירים להיות חופשיים מהתעללות. ותגובת הדיירת, לא הייתי נותנת אישור להקליט אותי. מדוע מישהו צריך להקליט אותי? זה לא נשמע לי הגיוני. או כאשר מטפל או מטפלת אומרים, זו רק הייתה שיחת פייסטיים במהלך עבודה, כן? אדם עם ירידה קוגניטיבית חמורה, מטפלת דיברה בטלפון עם החבר שלה במהלך המשמרת. הוידאו הראה את המטפלת עושה מחוות ידיים הפוגעות בכבודו של הדייר, היא גם נראתה מושכת את השמיכה על הפנים שלו, שזה התעללות. החבר הקליט את השיחה ושלח אותה למנהל הבית הסיעודי, המטפלת פוטרה מעבודתה. בחלק הזה של ההרצאה אני רוצה לדבר על כמה כיווני מחשבה לבתים סיעודיים ולקובעי מדיניות שרוצים לטפל בתופעה וגם בקהילה. הנושא הראשון הוא חובת הכשרה לכל העובדים בנושא התופעה הזאת, בין אם זה זכויות דיירים לפרטיות וחובת דיווח הפרות פרטיות והתעללות המועלות לרשת החברתית. מדיניות אפס סובלנות, כל העובדים חייבים לדעת את ההשלכות, בין אם זה פיטורים, דיווח לסוכנות ההסמכה המקצועית, אישומים פליליים והאפשרות לבית סוהר. דיירים ובני משפחות חייבים להיות מודעים לזכויות שלהם בכל הקשור לתופעה ולדרכים בהם הם יכולים להגן על זכויותיהם. כל העובדים חייבים להיות מודעים למדיניות ופרוצדורות, מה שנקרא policies and procedures של הבית הסיעודי, ולחתום שהם קראו והבינו אותן. עם אכיפה חזקה על ידי צוות ההנהלה. זה לא מספיק שיש לך את זה במדיניות ובפרוצדורות על נייר, זה חייב חייבת להיות גם אכיפה חזקה בתוך הבית הסיעודי. וחייבת להיות חקירה מיידית ומקיפה מיד כאשר יש חשד להפרות בנושא, ודיווח לבקרה הממשלתית ולמשטרה על פי דרישות החוק. חשוב שכל העובדים, מטפלים ישירים, אבל גם מטפלים לא ישירים, בין זה עובדי משק, עובדים שעובדים במטבח, עובדי תחזוקה ואחרים, לדעת שלקיחת תמונות של דיירים מסכנת את העבודה שלך.
לדוגמה, אשת צוות מטבח לא ידעה שלכמה שניות של וידאו יכולות להיות השלכות, הוידאו הראה דייר מעשן בצורה מצחיקה, היא פוטרה מעבודתה. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם גיל צעיר בקרב מטפלים ומטפלות הינו גורם סיכון. הרבה משתמשים ברשתות החברתיות, בייחוד אנשים צעירים שגדלו בעידן הרשתות החברתיות, נכשלים בתפיסת הסיכונים הכרוכים בשיתוף מקוון בתמונות והקלטות וידאו של אדם נוסף שהינן מבישות ומשפילות עבורם. ואכן ישנה חפיפה בגיל בין משתתפי סנאפצ'אט, ואני מניח גם רשתות חברתיות אחרות, לבין הגיל של כוח עזר בבתים סיעודיים בארצות הברית. חשוב מאוד שבתים סיעודיים יהיה להם מדיניות מאוד נוקשה בכל הקשור על הגנה על דיירים, אבל גם על הגנה על העובדים והבית הסיעודי. למה הגנה על עובדים? כי גם לעובדים יש זכות ביטוי עצמי, self-expression, יש להם זכות להתארגנות, אם הם רוצים להתארגן ככוח בבית הסיעודי, למשל אם יש להם השגות לגבי ההנהלה או הבעלים של הבית הסיעודי, ויש כאן גם נושאים שקשורים לחוקים של יחסי עבודה עם עובדים, וגם להם יש זכויות. אז צריך גם לעגן את זה במדיניות. יחד עם זה, המדיניות צריכה להגדיר מה מותר ואסור לעובדים לעשות ברשתות החברתיות, ואם המדיניות נכתבה בצורה נכונה, במהות זהו קוד התנהלות שמגדיר בצורה ברורה מה הבית הסיעודי מצפה מהעובדים בכל הקשור להתנהגות מקוונת. אותה מדיניות שהיא צריכה להיות כתובה ומודפסת, צריכה להיות תלויה במקום מרכזי בבית הסיעודי, על מנת שכולם, דיירים, בני משפחות והצוות, תהיה להם יכולת לראות את זה. ובגלל שהטכנולוגיות והרשתות החברתיות מתפתחות בצורה כל כך מהירה, על הבית הסיעודי לבחון מחדש את המדיניות באופן רגיל ולעדכן אותה בהתאם. לא רק מדובר בהעלאה של תכנים לרשתות החברתיות, אלא גם לקיחה, שמירה והפצה של תמונות והקלטות וידאו משפילות ועם התעללות. הרשתות החברתיות אינה אסורה, והנה דוגמה על אחות מוסמכת שאמרה שהנכדים שלה בני 4 ו-5 שיחקו עם הטלפון שלה, ושבטעות הם העלו תמונות המראות טיפול בפצע של אדם עם דמנציה. בני המשפחה של האדם כעסו מאוד שגילו את זה. האחות פוטרה מעבודתה עקב הפרת חוק הפרטיות היפ"א. במקרה נוסף, בבית סיעודי אחר, 25 תמונות התגלו על הטלפון של כוח עזר במהלך חקירה פלילית שאינה קשורה להתעללות הספציפית הזו. והנה דוגמה למדיניות בית סיעודי בכל הקשור למכשירים המצוידים במצלמה. לעובדים מותר להשתמש במכשירים שלהם המצוידים במצלמות, אך ורק במהלך הפסקות אוכל והפסקות במשמרת העבודה שלהם. וגם אז השימוש שלהם חייב להתבצע בתוך חדר העובדים ולא באזור בו ישנם דיירים, לא בחדר המגורים, לא בחדרי השירותים של הדיירים ולא באזורים הציבוריים בהם דיירים נמצאים. באופן כללי, במהלך משמרת העבודה, המכשיר צריך להיות מאוחסן במקום בטוח, כמו למשל בארונית הנעולה של העובד. יחד עם זאת, במקרים קיצוניים, כגון מצבי חירום או מצבי משבר אישי משפחתיים, העובד יכול לבקש בקשה מיוחדת מהמנהל או מהמנהלת, אישור מיוחד לשימוש במכשיר, אבל רק למשמרת הספציפית הזאת. והנה דוגמאות למדיניות בבתים סיעודיים בארצות הברית: באיסור מוחלט להשתמש במכשירי טלפון עם יכולת צילום והקלטה באזורים בהם ניתן טיפול בדיירים, ושוב רק במהלך הפסקת עבודה, וגם אז רק באזורים המיועדים וזמני הפסקה של העובדים. יש צורך לגשר על הפער בין המדיניות למציאות, בזמן שהרבה בתים סיעודיים אוסרים על שימוש והחזקת טלפונים סלולריים על ידי עובדים בזמן שהם באזורים בהם ניתן טיפול בדיירים. כמה בתים סיעודיים מוצאים שחוקים אלה אינם פרקטיים לאכיפה, ומאוד מעניין אותי למה זה לא פרקטי, ואני רוצה לשאול אתכם, ואני מקווה שנוכל להמשיך בדיאלוג על טיפול בתופעה הזאת, על בסיס השאלה שלי, האם ישנם, ואם כן, מהם האתגרים שאתם רואים ביישום המדיניות בבית האבות או בבית הסיעודי בו אתם עובדים. בכל הקשור למטפלים שמחזיקים טלפונים עם יכולות צילום באזורים בהם נותנים טיפול. אגב, אני מודע למקרה בו מטפל או מטפלת העניקה טיפול אישי לדייר או לדיירת, כאשר הם משתמשים בטלפון, דעתם הוסחה, הדייר או הדיירת נפלו
וסבלו שבר, ייתכן וזה היה שבר באגן או שבר במקום אחר, עוד לפני שאנחנו מדברים על לקיחת תמונות והעלאתם לרשתות החברתיות. אז זה נושא רציני מאוד, גם בכל הקשור לבטיחות דיירים. יש צורך בארצות הברית לפחות, אני מניח גם בישראל, בחיזוק הבקרה והאכיפה של הרשות הפדרלית במחלקות הבקרה במדינות השונות, וחובת דיווח למה שנקרא חשד סביר לפשע, וצורך בחיזוק אכיפת חוק הפרטיות הפדרלי, כולל ענישה אזרחית ופלילית. והנה הממו, ההנחיות לכל הבקרות הממשלתיות ב-50 מדינות בארצות הברית, שיצא לפועל לפני קרוב לעשור בארצות הברית. יש לכם פה קישורית ואפשר ללמוד על ההנחיות בארצות הברית ולראות איך אפשר לבנות עליהם ולעשות התאמות הנדרשות לישראל, אם אנחנו באמת רוצים לטפל ברצינות בתופעה הזאת בארץ. אבל ההנחיות האלה כוללות רק הנחיות שאינן מעוגנות בחקיקה, ועל כן טכנית הן לא מחייבות, אז יש כאן פער שצריך לגשר עליו. ההנחיות מתארות כיצד הסוכנות הפדרלית מתכננת לפרש את החוקים הפדרליים וליישם את שיקול דעתה. הבעיה בשיטה הזאת היא שהיא רק פרשנות. כמובן, סוכנויות אחרות צריכות לסייע בטיפול בתופעה, בין אם זה תוכנית האומבודסמן לבתים סיעודיים ובתי אבות ו-assisted living בארצות הברית. יש צורך להפעלה חזקה של תוכנית מאגר שמות כוחות עזר ואחיות שנמצאו בחקירת בקרה ממשלתית כמתעללים בדיירים, כי זה יכול לסייע במניעת העסקתם בבתים סיעודיים ובתי אבות ובמערכת הבריאות בכללותה. צורך במעורבות, מודעות קודם כל, ומעורבות רשויות אכיפת החוק והמשטרה לתופעה. צורך שתובעים פליליים יטפלו בתופעה וקובעי מדיניות ומחוקקים יהיו מודעים ראשית וגם יסייעו בהעברת חוקים שיביאו הגנה לקורבנות של התופעה הזאת. וכמובן, מה עושים האיגודים של הבתי האבות בישראל והבתים הסיעודיים והדיורים המוגנים, וגם מה עושים האיגודים הרלוונטיים בקהילה, סוכנויות טיפול שניתנות בבתים לטיפול בתופעה. אני רק רוצה לשתף, בגלל שהזכרתי את תוכנית האומבודסמן, רוצה לשתף במאמר שפורסם לפני כחצי שנה, שכתבתי בכתב העת מראות של משרד מבקר המדינה ונציבות תלונות הציבור, על הצורך בהקמת תוכנית האומבודסמן עבור דיירים בבתי אבות ובתים סיעודיים בישראל. אני מקווה שתמצאו בזה עניין ותשתפו פעולה איתי בצורך בהקמת התוכנית הזאת בישראל. וכמובן, כמו שאמרתי, תפקיד איגוד הבתים הסיעודיים, הנה הנחיות שהוצאו על ידי איגוד הבתים הסיעודיים בארצות הברית, כולל הערכת סיכונים משפטיים, שכל בית סיעודי צריך להיות מודע אליהם. זה מאמר שפרסמתי על מה בתים סיעודיים יכולים לעשות על מנת למנוע את התופעה ושימוש לא הולם של הצוות המטפל ברשתות החברתיות. הנה מדריך לאחות בנושא שימוש ברשתות החברתיות שפורסם לפני כשנה. וצריך לגשר על פערים בחוקים פדרליים וחוקי מדינות, ואני מניח על חוקים בישראל גם. יש לוודא שחוקים יאפשרו לתובעים להביא צדק לקורבנות באירועים של התעללות שמועלות לרשתות החברתיות. למרות שישנם חוקים פדרליים שניתן באופן פוטנציאלי ליישמם כמעט בכל אחד מהאירועים האלה, הסוכנויות הפדרליות לא לקחו את הצעדים הנחוצים על מנת לאכוף את החוקים האלה. מדינות צריכות לאמץ חוקים פליליים שיענישו את המעשה של צילום והפצת תמונות לא הולמות של זקנים דיירים ברשתות החברתיות, ולמרות שישנם חוקים פדרליים בנושא בריאות או חוקי מדינה בנושאים פליליים שניתן היה להשתמש בהם על מנת לתבוע את המתעללים, חוקים אלה לא נוגעים ישירות בנושא התעללות בדיירים בבתים סיעודיים שמועלות לרשתות החברתיות, זאת אומרת סוג ספציפי של התעללות. אז צריך לגשר פערים בחוקים פדרליים וחוקי מדינות. חוקים פדרליים וחוקי מדינות אינם מתייחסים להתעללות ברשתות החברתיות בבתים סיעודיים. דוגמאות שזו על ידי בריאן איצ'ן, בין אם זה כבוד האדם, התעללות מנטלית, חדירה לפרטיות, ציפייה סבירה לפרטיות, אינם כלולים בחוקי מדינה רבים בארצות הברית אודות רשתות חברתיות. וצורך בחיזוק חוקי מדינות בנושא התעללות פושעת בזקנים והיעדר אחריות פלילית לאנשי צוות מטפל. זאת אומרת, צריך לגשר על הפערים האלה. החוק הפדרלי בנושא פרטיות במהות הינו מיושן בכל הקשור לעולם הרשתות החברתיות שמתפתח בקצב מהיר.
יש צורך במנהיגות ממשלתית בארצות הברית פדרלית ובישראל חזקה יותר בנושא, צורך בהגברת תביעות פליליות, אנשי צוות מתעללים לעתים קרובות לא נענשים, לפי הערכה אחת בארצות הברית מתוך 47 מקרים רק 15 הסתיימו בתביעות פליליות כנגד מתעללים, שזה רק 31%. במקרה קיצוני אחד, מטפלת קיבלה עונש מאסר של 12 שנים בכלא בבית סיעודי באוקלאומה, לאחר שהמטפלת וידאו הראה שהיא לועגת לדרג שהיא שוכבת מתה במיטה עם פה פתוח, מעבר למגוון רחב אחר של התעללויות באותו בית סיעודי. התובע אמר שהמטפלת ושתי עובדות אחרות בנות 20 ו-21 עשו את זה בשביל ההנאה המעוותת שלהם. צריך גם להחזיק, לוודא שהחברות, הרשתות החברתיות יהיו אחראיות, יהיו accountable, והרבה מהן עשירות מאוד, אבל עם הגנה מינימלית המותאמת ספציפית לזקנים. יש להם הגנות שהן רחבות על ילדים ואנשים צעירים, אבל אין להם באופן כללי מספיק הגנות על זקנים ספציפית. יש צורך בחיזוק יכולות הזיהוי והסרת תכנים בזמן אמת, וצורך בחיזוק שיתוף הפעולה עם המשטרה ורשויות אכיפת החוק. המחוקקים צריכים להעביר חקיקה שתחזק את הדרישות והאחריות של חברות אלה. וכשהעברתי הרצאה לרייצ'ל, שהיא ראש מחלקת הבטיחות בסנאפצ'אט, בנושא, היא אמרה שזה מטריד מאוד, deeply disturbing, היא אמרה בתגובה. חברת סנאפצ'אט מתמקדת בהגנה על ילדים, בני נוער, סטודנטים ואנשים צעירים על הפלטפורמה שלהם, בין אם זה בהנחיות בטיחות, מרכזי בטיחות, מרכז להורים, יוזמות מודעות למחנכים ומנהלי בתי ספר, וקמפיינים מושקעים להעלאת מודעות הציבור, אבל מעט מאוד התמקדות ברשתות החברתיות השונות, ספציפית להגנה על זקנים. יחד עם זאת, כשאיוון ספיגל, שהוא ה-co-founder וה-CEO של סנאפצ'אט, אמר בטסטימוני שהוא נתן, בעדות שהוא נתן ב-US Senate Committee on Judiciary לפני כשנה, אנחנו רוצים שסנאפצ'אט תהיה בטוחה לכולם, אבל יש מרחק בין הדיבורים האלה למעשים של החברה הזאת, בכל הקשור להגנה על זקנים. אף לא מילה אחת על הגנת זקנים עד פברואר 2025, לאחר ההרצאה שלי לסנאפצ'אט. וסנטור ריצ'רד פלומנטל כאן בקונטיקט דורש שהפלטפורמות האלה יגנו על דיירי בתים סיעודיים שלא יכולים לתת הסכמה מדעת לוידאו ולתמונות האלה או להגן על עצמם. לסיכום, לאנשים הגרים בבתים סיעודיים ובבתי אבות ודיורים מוגנים ובקהילה אני אוסיף, יש זכות להיות חופשיים מסוג התעללות זה. איך היית מרגיש או איך היית מרגישה אם הקורבן היה בן המשפחה שלך? אז תודה שהצטרפתם אלינו היום. אני מקווה שאתם מוצאים בזה עניין ושזה יעורר דיון רציני בארץ. אשמח להמשך דיאלוג בנושא. תודה שוב שהצטרפתם אלינו, ותודה על כל העבודה שלכם שאתם עושים עם אנשים זקנים בטיפול בהם, גם במהלך הקורונה וגם בתקופת המלחמה עם האתגרים הקשים מאוד של מצבי החירום שאתם מטפלים בהם במסירות כל יום.